רבותי היקרים, אני רוצה לדבר איתכם היום לגבי דין לבישת בגדים המופיע בשולחן ערוך, סימן ב', לגבי הכיסוי הראש. אני אקריא לכם משות יחווה דעת. על כל פנים, ניתן קצת הקדמה לגבי הכיפה על הראש, הכיסוי הראש. המקום הראשון שמופיע זה בקידושין ל"א עמוד א', שם מסופר על רב אונה, ראה דרב ישוע, שלא היה הולך 4 אמות בגילוי הראש. שאלו אותו למה, אמר להם, שכינה למעלה מראשי, ואיך אלך בראש מגולה? יש עוד מקום שמוזכר לגבי כיסוי ראש בשבת קנ"ן ו עמוד ב', שם מדובר על רב נחמן בר יצחק, שהחוזים הכוכבים אמרו לאימא שלו, בעודו תינוק, שעל פי חוכמת המזלות, כן, הכוכבים, המזלות, הם הסתכלו ככה וראו שהוא יהיה גנב. אמרו לו, תדעי לך, הבן שלך ברור לחלוטין שיהיה גנב. וכמובן, בזמן ההוא היו אסטרולוגים אמיתיים, כן, אנשים שמבינים בכוכבים, ואנשים שראו על פי חוכמת המזלות, ידעו מה הם אומרים, לא כמו היום כל מיני שטויות. על כל פנים, כדי למנוע את ההתגשמות של המזל שהבן שלה היה גנב, הדריכה, כן, אמא שלו הדריכה אותו, שתמיד יחבוש כיפה לראשו. תמיד. למה? כדי שיהיה עליו מורא שמיים. כשיש כיפה, יש מורא שמיים. וככה הדריכה אותו. ואמר לו תמיד, תבקש רחמים בתפילה שלך, שיצר הרע לא ישלוט עליך. טוב, רב נחמן לא ידע מדוע אמא שלו מקפידה כל כך על כיסוי ראש. עד שפעם אחת היה איזה קצת רוח ונפל לו הכיפה. הוא הרים את העיניים שלו וראה יש כל תמרים בדקל, ועכשיו אין לו כיפה. ולמרות שהדגל לא היה לו, כן, זה לא היה שלו, הוא חשק בתמרים, רצה לקחת אותם בלי רשות, קפץ מעל גדר, רץ לכיוון העץ, ולא מצליח להתגבר על העצר שלו, טיפס עליו על הדקל, ונגס בתמרים בשיניו, ולאחר שהרגיש את החוזק העצר שלו לגנוב, הבין רבי נחמן מדוע אמא שלו הקפידה כל כך שיחסה את ראשו. טוב, כותב מרן בשו"ת יחווה דעת, רבנו עובדיה יוסף הקדוש, ש... מידת חסידות להקפיד ללכת בכיפה גדולה שמכסה את כל הראש או רובו. מכל מקום, מותר מן הדין ללכת בכיפה קטנה שעל הראש, אף על פי שהיא לא מכסה את כל הראש, ובלבד שהיא תהיה ניכרת ונראית בכל צדדי הראש מלפני ומאחור. אולם בשעת קריאת שמע ותפילה, וכל שכן בברכת המזון, ראוי להקפיד לחבוש כובע, או לכל הפחות כיפה מכסה את רוב הראש. טוב, ההלכה הזאת ברורה. מי שיכול לשים כיפה על כל הכרכפת, ידוע שהשיער של הזקן משפיע חסדים לעולם. השיער של הראש, כן? השיער של הראש משפיע דינים על האדם. לכן גם אישה ששמה כיסוי ראש על מכסה את הכרכפת, לא עם איזה בנדנה, וגם הגבר שמכסה את כל הראש, כן? אז כמובן הדבר הזה גורם שהוסר ממנו הרבה הרבה דינים. לכן תראו את החרדים עושים קרחת למעלה, חכמי אשכנז, והם משאירים פאות, ככה אנחנו החסידים עושים, כדי שלא יהיה דינים. על כל פנים, מי שיכול לשים כיפה גדולה שתכסה את כל הראש, אז עליו נאמר, כן? עליו נאמר, ברוך תהיה. פחות דינים על עם ישראל ועל עצמו. טוב, אנחנו ממשיכים. לגבי נערות רווקות, האם צריכות לשים כיסוי ראש? כותב מרן שאכן זה לא חובה, אבל כדאי מאוד שבנות שמזכירות את שם השם, אם זה בלימוד תנ״ך ואם בלימוד תורה בכלל, כן, מה שהן לומדות בתפילה,
כן, לפחות, המהר"ן כותב לכל הפחות שמתפללות, שישימו כיסוי ראש, אם הן יכולות. מי שלא יכולה, אסור להכריח אותה. כן? על כל פנים, כותב מרן ודברי חכמים בנחת נשמעים, כדי שימצאו אוזן קשבת לדבריהם, וישאו ברכה מאת השם, אם המורים יצליחו לשכנע אותם, מה טוב. חלק מבית יעקב באמת הולכות ככה, שמים כיסוי, כל אחד מביאה כיסוי מהבית, מתפללות, שמות כיסוי ראש, אבל מעיקר הדין, אם לא עושות את זה, אין לחייב. כך כותב בשו"ת יחווה דעת, עמוד ח' ועל זה הדרך. צריך להבין רבותיי שגילוי ראש לאנשים אינו אסור מן הדין. ואין בזה משום, או בחוקותיהם לא ילך, לא תלכו, סליחה. אלא זה מידת חסידות, לחסות את הראש, כך כותב יביע עומר, בעמוד ח' סעיף ת'. אולם בזמננו רבותי היקרים, שאנשים שעוד לא גילו את אור השם, הולכים ברשות הרבים בגילוי ראש, ואדם שהוא דתי עליו להיזהר במשנה זהירות לחסות את ראשו תמיד, שיש בזה יותר ממידת חסידות. אומר המרן כי הכיפה שעל ראשו היא לסמל ולמופת שמועידה עליו שהוא דתי, והבא ממחיצתו של רב גדול, מוסיף מרן, מתורה דרך ארץ, עליו לחסות את ראשו כראוי, כן, שאסרו רבותינו להיכנס לבית כנסת בראש מגולה. אדם שהוא תמיד חכם, זה כמו לעמוד ליד ספר תורה, ספר תורה מהלך. הרי כל התורה כולו, כן, הכל בפנים נמצא אצלו. אז אדם צריך לדעת איך כותב את הזוהר, איזה טיפשים אלה שעומדים לפני ספר תורה ולא עומדים לפני תלמיד חכם. לכן אדם שעומד ליד תלמיד חכם, גם אם הוא, כן, לא שם כיפה, כן, מטעמים של עוד לא רואה, לא גילה את האור, את אור השם כמובן, עוד לא חזר בתשובה, צריך להעיר לו, לשים כיפה לפני התלמיד חכם. טוב, עוד אחד, מותר לענות אמן כשהוא בגילוי ראש, וכל שכן שמותר להעריר בדברי תורה, או לענות שלום בגילוי הראש, כגון בשעה שמסתפר וכיוצא בזה, אז מותר לו להעריר בדברי, כן, בדברי קדושה, ועל זה הדרך. מותר להקדים שלום לחברו, גם כשבחברו בגילוי בראש מגולה, אף על פי שאמרו חז"ל ששמו של הקדוש ברוך הוא שלום. יש פסוק, ויקרא לו השם שלום. מכל מקום אינו כנותן מכשול לחברו, במה שיצטרך לענות לו שלום בגילוי ראש. שדווקא הזכרת השם הוא אלוקים, או שבעה השמות הקדושים, אסור להזכיר בגילוי ראש. אבל שלום, מותר מן הדין לומר בגילוי הראש. עד כאן רבותיי, חזק וברוך, שיברך אתכם. איך אומרים, צאו היום, כן? בעזרת השם, צאו לדרך, צאו לעבודה, תכניסו בכם הרבה אמונה שהכל מאת השם, והחיים שלכם ככה יהיו קלים. חזק וברוך רבותיי.